תגיד, מישהו רוצה להוציא ספר, מה, הוא נכנס לתוך המערכת? איך זה עובד? אז קודם כל, הוא צריך לבחור מסלול, יש לנו כל מיני מסלולי הפקה, וברגע שהוא מצטרף למערכת, הוא פשוט עובר שלב-שלב, וכמובן שמתחילים משלב הכריכה, כי זה השלב שהוא, לדעתי, הוויזואלי הכי יפה של הספר. אז תחשוב שתהליך של כריכה של ספר אמור היה להיות שאתה מתנהל עם איזה מעצב, והוא שולח לך סקיצות, ואתה לא אוהב את הסקיצות, כי המעצב אין לו זמן לקרוא את כל הספר מן הסתם. אבל היום עם AI זה אחרת. ה-AI סורק את כל הספר, מבין על מה הספר, יודע להבין באילו קטגוריות הספר הזה הכי תחרותי, יודע לעשות מחקר קטגוריות, ועל בסיס המחקר הזה לייצר כריכות, וכל זה קורה בעניין של דקות, במקום עניין של שבועות, אפילו חודשים. מה בדיוק AI עושה בתהליך, ומה נשאר עדיין אנושי, אם בכלל? יפה. אז ה-AI שלנו יודע לקחת את כל תהליך העריכה, ההגעה, העימוד, העיצוב כריכה, ההפצה, יצירת ספר שמע, אפילו אופטימיזציה של המטה-דאטה, אבל עדיין יש שלבי ביניים שה-AI עוד לא שם, ואנחנו מפצים על זה באמצעות בני אדם. אז אנחנו קוראים לזה AI for Speed, Human for Quality. יש לנו גם פקאג'ים שבעצם זה תהליך שהוא בנדלד ביחד עם בן אדם, לכאלה שרוצים לקבל מעבר לפלטפורמה גם בן אדם שיעבור איתם על התהליך ובעצם יפיק איתם את הספר בתוך הפלטפורמה. אבל אני מאמין שאנחנו מרחק של שנתיים אל תוך מציאות שבה AI יוכל לעשות הכל לבד.